פרק למד חץ. ויעש את מזבח העולה עצי שיטים, 500 אורכו ו500 רוחבו רבוע, ו3 אמות קומתו. ויעש קרנותיו על 4 פינותיו, ממנו היו קרנותיו, ויצף אותו נחושת. ויעש את כל כלי המזבח, את הסירות ואת היעים ואת המזרקות, את המזלגות ואת המחתות, כל כליו עשה נחושת. ויעש למזבח מחבר, מעשה רשת נחושת, תחת קרקובו מלמטה עד חציו, וייצוק 4 טבעות ב4 הקצוות למחבר הנחושת, בתים לבדים. ויעש את הבדים עצי שיטים, ויצף אותם נחושת. ויבא את הבדים בטבעות על צלעות המזבח, לשאת אותו בהם, נבוב לוחות עשה אותם. ויעש את הכיור נחושת ואת קנו נחושת במראות הצובעות אשר צבעו פתח אוהל מועד. ויעש את החצר לפאת נגב תימנה, קלעי החצר 6 מושזר, 100 באמה, עמודיהם 20 ואדניהם 20 נחושת, ווי העמודים וחשוקיהם כסף. ולפאת צפון 100 באמה, עמודיהם 20 ואדניהם 20 נחושת, ווי העמודים וחשוקיהם כסף. ולפאת ים קלעים 50 באמה, עמודיהם 10 ואדניהם 10, ווי העמודים וחשוקיהם כסף. ולפאת קדמה מזרחה 50 אמה, קלעים 15 אמה אל הכתף, עמודיהם 3 ואדניהם 3. ולכתף השנית מזה ומזה לשער החצר, קלעים 15 אמה, עמודיהם 3 ואדניהם 3. כל קלעי החצר סביב 6 מושזר, והאדנים לעמודים נחושת, ווי העמודים וחשוקיהם כסף, וציפוי ראשיהם כסף, והם מחושקים כסף כל עמודי החצר. ומסך שער החצר מעשה רוקם, תכלת וארגמן ותולעת שני ו6 מושזר, ו20 אמה אורך, וקומה ורוחב 5 אמות לעומת קלעי החצר. ועמודיהם 4 ואדניהם 4 נחושת, ובהם כסף, וציפוי ראשיהם וחשוקיהם כסף. וכל היתדות למשכן ולחצר סביב נחושת. פרשת אלה פקודי, פרק ט"ו, פסוק כ"א. אלה פקודי המשכן, משכן העדות, אשר פוקד על פי משה עבודת הלוויים, ביד איתמר בן אהרון הכהן, ובצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, עשה את כל אשר ציווה אדוני את משה. ואיתו אהליאב בן אחיסמך למטה דן חרש וחושב, ורוקם בתכלת ובארגמן, ובתולעת השני ובשש. כל הזהב העשוי למלאכה בכל מלאכת הקודש, ויהי זהב התנופה 29 כיכר ו730 שקל בשקל הקודש. וכסף פקודי העדה 100 כיכר, ו1775 שקל בשקל הקודש. בקע לגולגולת, מחצית השקל בשקל הקודש. לכל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה, ל600,350. ויהי 100 כיכר הכסף לצקת את אדני הקודש ואת אדני הפרוכת, 100 אדנים למאת הכיכר, כיכר לאדן. ואת 1,750 עשה ודים לעמודים, וציפה ראשיהם וחישק אותם, ונחושת התנופה 70 כיכר ו2,400 שקל. ויעש בה את אדני פתח אוהל מועד, ואת מזבח הנחושת, ואת מחבר הנחושת אשר לו, ואת כל כלי המזבח, ואת אדני חצר סביב, ואת אדני שער החצר, ואת כל יתדות המשכן,
ואת כל עדות החצר סביב.